דם היקר של ישוע המשיח, בהיותו מוצדק בחסדו באמצעות הגאולה שמשיח ישוע, אשר הציב אלוהים להיות כפרה על ידי אמונה בדמו, להכריז על צדקתו למחילה על חטאים שחלפו, באמצעות סובלנות אלוהים, כדי להכריז. אני אומר בזמן הזה את צדקתו, כדי שיהיה צודק ומצדיק את המאמין בישוע. הרומים ג' 24-26. בעודם אוכלים, לקח ישוע לחם, וברך אותו, ושבר אותו, ונתן אותו לתלמידים, ואמר, קחו, אכלו, זה הגוף שלי. ויקח את הכוס, ויודה, ויתן להם למור, שתו כולם. כי זה דמי של החדשה, שנשפוך לרבים למשלות חטאים. מתי כף וב, 26-28. וכאשר אכלו, לקח ישוע לחם, וברך, ושבר אותו, ונתן להם, ואמר, קחו, אכלו, זה גופי. ויקח את הכוס, ובהודה, ויתן להם, וישתו ממנו כולם. ויומר עליהם, זה דמי, על החדשה, אשר נשפוך לרבים. מרקוס יוד ד' 22-24. ויקח לחם ויודה, וישבור אותו, ויתן להם למור זה גופי אשר נתן לכם. כמו כן, גם הכוס שלאחר הסעודה, לעומר, הכוס הזאת היא העדה החדשה בדמי, אשר נשפך לכם. לוקס כף ב' 19-20. ויומר עליהם ישוע, אמת, אני אמר לכם, אלא אוכלם את בשר בן אדם ושתו את דמו, אין לכם בכם חיים. מי שאוכל את בשרי ושותה את דמי, יש לו חיי עולם. והקים אותו ביום האחרון, כי בשרי הוא אכן בשר, ודמי אכן משקה. מי שאוכל את בשרי ושותה את דמי, שוכן בי ואני בו. יוחנן ו' 53-56. לכן אני לוקח אתכם לרשום את היום הזה, שאני טהור מדם כל בני האדם. כי לא נמנעתי מלהודיע לכם את כל עצת אלוהים. לכן שימו לב לעצמכם ולכל הצון, אשר רוח הקודש שמה אתכם עליהם משגיחים, להאכיל את כנסיית האלוהים. אשר קנה בדמו, מעשי השליחים כף, 26-28. הרבה יותר מכך, בהיותנו מוצדק כעת על ידי דמו, ננצל מחמתו דרכו. הרומים ה' 9, כוס הברכה שאנו מברכים, האם אין זה שיתוף דם המשיח? הלחם שאנו שוברים, האם אין זה איחוד גוף המשיח? אחת לקורינתים יוד, 16. כמו כן, לקח את הכוס, לאחר שאכל, לאומר, הכוס הזאת היא הצו החדש בדמי, כי כמה אכלם את הלחם הזה ואת הכוס הזה. מראים את מתי אדבע. לפיכך כל מי שיאכל את הלחם הזה וישתה את כוס ה' הזה, שלא כראוי, יהיה השם בגופו ובדם ה'. אחת לקורינתים יוד א', 25-27. לאחר שקבענו מראש לאימוץ ילדים על ידי ישוע המשיח לעצמו, לפי רצונו הטוב, לשבח תהילת חסדו, שבו עשה אותנו מקובלים באהובים. במי יש לנו גאולה בדמו, סליחת החטאים, לפי עושר חסדו, האפסיים א' 5-7. אבל עכשיו במשיח ישוע אתם שלפעמים הייתם רחוקים מתקרבים על ידי דמו של המשיח. האפסיים בית 13. מודים לאב אשר גרם לנו להיפגש להיות שותפים בנחלת הקדושים באור. אשר הציל אותנו מכוח החושך ותרגם אותנו למלכות בנו היקר, בו יש לנו גאולה. באמצעות דמו, אפילו מחילה על חטאים, קולוסים א' 12-14. ועשה שלום בדם צלבו, על ידו ליישב את הכל עם עצמו, על ידו אני אומר. אם הם דברים בארץ ואם דברים שבשמים.
קולוסים א' 20. מכיוון שהילדים שותפים לבשר ודם, גם הוא עצמו לקח חלק מזה, שבאמצעות המוות ישמיד את בעל כוח המוות, כלומר את השטן, העברים בית 14. עברים 9, אחת אז אכן לברית הראשונה היו גם פקודות של שירות אלוהי ומקדש עולמי. בית כי אוהל עשה, הראשון, אשר היה בו במור, והשולחן, ולחם השרה, שנקרא הקדש. 3 ואחרי הפרוכת השנייה המשכן הנקרא הקדוש מכולם, 4 אשר היה מחטת הזהב וארון הברית מצופה זהב מסביב, אשר בו היה סיר הזהב אשר בו המן ומתה אהרון הניצב בלוחות הברית, 5 ומעליו קרובי התפארת מצלים על הכיסא, שעליו איננו יכולים לדבר כעת במיוחד. 6 עתה, כשהדברים הללו נקבעו כך, הלכו הכהנים תמיד אל המשכן הראשון, ועשו את עבודת ה'. 7 אבל לתוך השני נכנס הכהן הגדול לבדו פעם בשנה, לא בלי דם. שהציע לעצמו ולמען שגיאות העם, 8 רוח הקודש מסמלת שהדרך אל הקודש מכולם עדיין לא הייתה. התגלה בעוד המשכן הראשון עומד עדיין, 9 אשר היה דמות לזמן הנוכחי, שבו הוקרבו מתנות וקורבנות. שלא יכלו להפוך את העושה את השירות למושלמים, באשר למצפון, 10 אשר עמדו רק בבשר ובמשקאות, ורחיצות צוללות ומשפטים גשמיים המוטלים עליהם עד את הרפורמה. אחת עשרה אך בהיותו של המשיח בכהן גדול של טובות הבאות, על ידי משכן גדול ומושלם יותר, שלא נעשה בידיים, כלומר, לא מהבניין הזה, 12 לא בדם עיזים ועגלים, אלא בדם שלו הוא נכנס פעם אחת אל המקום הקדוש. לאחר שהשיג לנו גאולה נצחית, 13 כי הם דם הפרים והעיזים, ואפר הפרה המוזרקת טמאים, מקדש לטיהור הבשר, 14 על אחת כמה וכמה דם המשיח, אשר ברוח הנצח הקריב את עצמו ללא כתמים לאלוהים. לטהר את מצפונך ממעשים מתים כדי לשרת את אלוהים חיים. 15 ומטעם זהו המתווך של הברית החדשה, שבאמצעות המוות, לגאולת העבירות שהיו תחת הברית הראשונה, יקבלו הנקראים את ההבטחה של ירושה נצחית. 16 כי במקום בו יש צוואה, חייב להיות גם מותו של המוריש. 17 כי צוואה היא חזקה לאחר מות בני אדם, אחרת אין היא חזקה כל עוד המוריש חי. 18 ולפיכך גם הצוואה הראשונה לא נחנכה ללא דם. 19 כי כאשר דבר משה לכל העם על פי התורה, לקח את דם העגלים והעיזים במים וצמר ארגמן וזעתר וזרק את הספר וגם את כל העם 20 לעומר. זהו דם הצוואה אשר צובה לכם ה'. 21 ועוד זרק בדם גם את המשכן וגם את כל כלי העבודה. 22 וכמעט כל הדברים מתוהרים בדם, ובלי שפיכת דם אין הפוגה. 23 לכן היה צורך לטהר את דפוסי הדברים בשמיים באמצעות אלה. אלא הדברים השמימיים עצמם עם קרבנות טובים מאלה. 24 כי המשיח לא נכנס למקומות הקדושים שנעשו בידיים, שהם דמויות האמת, אלא אל השמיים עצמם, להופיע אתה בפני אלוהים עבורנו. 25 ועדיין לא להקריב את עצמו לעתים קרובות, כמו שהכהן הגדול נכנס לקודש בכל שנה בדם אחרים, 26 כי אז הוא סבל לעתים קרובות מאז ייסוד העולם, אבל עכשיו, פעם אחת בקצה העולם. הוא נראה להסיר את החטא על ידי קורבן עצמו. 27 וכמו שנקבע לבני אדם פעם אחת למות, אבל אחר כך הדין,
28 אז הוצא למשיח פעם אחת לשאת את חטאיהם של רבים, ועל המחפשים אותו יופיע בפעם השנייה ללא חטא לישועה. כי לא ייתכן שדום השברים והעזים יסיר חטאים. העברים יוד 4. לפיכך, אחים, אומץ להיכנס אל הקודש ביותר על ידי דמו של ישוע, העברים יוד 19. מה עונש כבד יותר, נניח אתם, יחשב ראוי, אשר דרס ברגל את בן האלוהים, וספר את דם הברית שבה התקדש, דבר לא קדוש, ועשה חרף הרוח. של חסד, העברים 10:29 בבוקר, ועל ישוע מתווך הברית החדשה, ולדם הזיז. המדבר דברים טובים יותר מזה של הבל. העברים יב 24. כי גופות הבהמות ההן, שהכהן הגדול מביא את דמן אל הקדש על חטא, נשרפו מחוץ למחנה. לכן גם ישוע, כדי שיקדש את העם בדמו, סבל מחוץ לשער. העברים יג 11-12. אתה אלוהי השלום, אשר החזיר מן המתים אדוננו ישוע, את הרועה הגדול של הצון, בדם הברית הנצחית, השלים אותך בכל מעשה טוב לעשות רצונו, פועל בך את הטוב. לעיניו, דרך ישוע המשיח, למי תהילה לעולם ועד. אמן. העברים יג 20-21. נבחר על פי ידיעתו המוקדמת של אלוהים האב, על ידי קידוש הרוח, לציות וזיזת דמו של ישוע המשיח, חסד לך ושלום ירגו. פטרוס א' 2. יודעתם כי לא נפדעתם בדברים שחיתים, כסף וזהב, מפני השבלים שנקבלו במשפט את מאבותיכם, אבל עם הדם היקר של המשיח. כמו של כבש ללא רבב וללא קטם, פטרוס א' 18-19. אבל אם אנחנו הולכים באור, כמו שהוא באור, יש לנו שיתוף זה עם זה, ודם ישוע המשיח בנו מנקה אותנו מכל חטא. יוחנן הראשון א' 7. זהו שבא במים ובדם, ישוע המשיח. לא רק במים, אלא במים ובדם. והרוח היא המעידה, כי הרוח היא אמת. כי יש שלושה המעידים בשמיים, האב, המילה ורוח הקודש, והשלושה הללו הם אחד. ויש שלושה המעידים בארץ, הרוח והמים והדם, ושלושה אלו מסכימים באחד. אם נקבל עדות בני אדם, עדות אלוהים גדולה יותר, כי זוהי עד אלוהים אשר העיד על בנו. יוחנן הראשון ה' 6-9, ומישוע המשיח, שהוא העד הנאמן, ובלד המתים, ונסיך מלכי הארץ. לאוהב אותנו ורחץ אותנו מחטאינו בדמו, ועשה אותנו מלכים וכהנים לאלוקים ולאביו, לא תהילה ושלטון לעולם ועד. אמן. התגלות 1:5-6. שרו שיר חדש לעומר, ראוי אתה לקחת את הספר ולפתוח את חותמיו, כי נהרגת וגאלת אותנו לאלוקים בדמך מכל מדות ולשון ועם ועם. ומה, התגלות ה' 9. ואמרתי לו, אדוני, אתה יודע, ויומר אליי, אלה אשר יצאו מן הצרה הגדולה, וחיפשו את המלגדים, ולבנו אותם בדם השל. התגלות 7:14 דקות בבוקר, והגברו עליו בדם הכבש ובדבר עדותם, והם לא אהבו את חייהם עד המוות. התגלות יב 11. וראיתי שמיים פתוחים, והנה סוס לבן, והיושב עליו נקרא נאמן ונאמן, ובצדק שופט ובחלמה. עיניו היו כשלהבת אש, ועל ראשו כתרים רבים, והיה כתוב שם. אשר לא ידע איש, אלא בו, והוא היה לבוש בלבוש טבול בדם, ושמו נקרא דבר ה', והצבאות אשר בשמיים הלכו אחריו על סוסים לבנים,
לבוש פשטן לבן ונקי. התגלות 7:11 דקות בערב מינוס 14. אבא מתבונן בתקיפות בדמו של המשיח, ונראה כמה יקר דמו בעיני אלוהים, אשר נשפך למען ישועתנו, זכה לחסדי תשובה לכל העולם. האיגרת הראשונה של קלמנט לקורינתים ד' 5 ויתנו לאות, שתתלו מביתה חבל הרגמן, זירה בכך, שבדם אדוננו תהיה גאולה לכל המאמינים והמקווים באלוהים. אתם רואים, אהובים, איך לא הייתה רק אמונה, אלא גם נבואה באישה הזו. האיגרת הראשונה של קלמנט לקורינתים ו-10. הבה נכבד את אדוננו ישוע המשיח שדמו ניתן עבורנו. האיגרת הראשונה של קלמנט לקורינתים י-6. באמצעות צדקה הצטרף אלינו הייל עצמו, בעוד בגלל האהבה שהוא נשא אלינו. אדוננו ישוע המשיח נתן את דמו עבורנו, ברצון אלוהים, בשרו לבשרנו, נשמתו לנפשנו. האיגרת הראשונה של קלמנט לקורינתים כ' א' 7. מסיבה זו הבטיח אדוננו למסור את גופו לחורבן, למען התקדשנו בסלילת חטאינו. כלומר על ידי זריקת דמו, כי כה אמר הכתוב, על פשענו נפצע, על אבוננו חבול, ובדמו נרפא. הוא הובל כחבס לשחיטה, וחצון לפני גוזזו אילם, כך לא פתח את פיו. איגרת כללית של ברנבה דלת, 1-3. בצד בהיותכם חסידי אלוהים, ומעוררים את עצמכם בדם המשיח, השגתם בצורה מושלמת את העבודה שהייתה טבעית עבורכם. איגרת איגנטיוס לאפסים א-3. איגנטיוס, הנקרא גם תיאופורוס, אל הכנסייה הקדושה בטרז באסיה. אהוב אלוהים אביו של ישוע המשיח, נבחר וראוי לאלוהים, בעל שלום בבשר ובדם, ותשוקתו של ישוע המשיח תקוותנו, בתחיית המתים אשר על ידו, שגם אני מצדיע במלואה, ממשיך באופי השליח, מאחל לו כל שמחה ואושר. איגרת איגנטיוס ליטרליינים 1-1. על כן, לבשו ענווה, התחדשו באמונה, כלומר בבשר ה', ובצדקה, כלומר דמו של ישוע המשיח. איגרת איגנטיוס ליטרליינים 2-7. אני חפץ בלחם אלוהים שהוא בשרו של ישוע המשיח, מזרע דוד. והמשקה שאליו אני משתוקק הוא דמו, שהוא אהבה בל תשחית. איגרת איגנטיוס לרומאים 3-5. איגנטיוס, הנקרא גם תיאופורוס, לכנסיית אלוהים האב, ואדוננו ישוע המשיח, אשר בפילדלפיה שבאסיה, אשר זכה לרחמים. נתקבע בהסכמה של אלוהים, ושמחה לעולם בתשוקת אדוננו, ומתקיים בכל רחמים על ידי תחייתו, אשר גם אני מצדיע בדם ישוע המשיח, שהוא הנצחי והלא מתמה שלנו. שמחה, במיוחד אם הם נמצאים באחדות עם הבישוף, ועם ראשי הדת שנמצאים איתו, והדיאקונים שמונו לפי דעתו של ישוע המשיח, אשר ישב על פי רצונו בכל תקיפות ברוח קודשו, כי אין רק בשר אחד של אדוננו ישוע המשיח, וחוס אחד באחדות דמו, מזבח אחד. איגרת איגנטיוס לפילדלפיה 1-1-11. שמתי לב שאתה מיושב באמונה בלתי ניתנת לתנועה, כאילו היית ממוסמר לצלבו של אדוננו ישוע המשיח, הן בבשר והן ברוח, והם מאושרים באהבה באמצעות דם המשיח, להיות משוכנע לחלוטין באותם דברים הקשורים לאדוננו. איגרת איגנטיוס לסמירנים א-3. אל יתאה אדם את עצמו, הן הדברים אשר בשמיים והן המלאכים המפוארים והנסיכים, בין גלויים ובין שאינם נראים, אם אינם מאמינים בדם המשיח,
זה יהיה להם לגינוי. איגרת איגנטיוס לסמירנים 2:12 דקות בלילה. אני מצדיע לבישוף הראוי מאוד שלך ולכנסת המכובדת שלך, והשבטים שלכם, עבדי עבדי, וכולכם בכלל, וכל אחד בפרט, בשם ישוע המשיח, ובבשרו ובדמו. בתשוקתו ובתחייתו הן בבשר והן ברוחניות, ובאחדות היתך. איגרת איגנטיוס לסמירנים 3:22 בלילה, אשר נכפפים להם הכל, אשר בשמיים ובארץ, אשר כל יצור חי יעבוד. אשר יבוא להיות שופט של חיים ומתים, אשר דמם ידרוש אלוהים מהמאמינים בו. איגרת פוליקרפוס לפיליפאים 1:7, אבל אשר לא ישמרו מצוותיו, בורחים חייהם ומתנגדים להם. והאשר לא מקשרים את ציוותיו, ימסרו את עצמם למוות, ויהיו השם איש בדמו. הספר השלישי של חרמס 10:13 דקות בבוקר. לפיכך שקלו זה עם זה אם ללכת ולהראות את הדברים האלה לפילטוס. ובעודם חשבו על כך, נראים שוב השמיים נפתחים, ואיש פלוני יורד ונכנס אל הקבר. כאשר ראו המאה הקודש וישיו עמו את הדברים האלה, מהרו בלילה אל פילטוס, ועזבו את הקבר אשר צפו בו, והודיעו את כל אשר ראו, בצר עצום, ואמרו, באמת הוא הבן של. אלוהים, ענה פילטוס ואמר, טהור אני מדם בן האלוהים, אבל אתם קבעתם זאת. אחר כך התקרבו כולם והתחננו אליו והפצירו בו שיצווה על המאה הקודמת ועל החיילים שלא יגיד דבר מהדברים שראו, כי מוטב, אומרים הם, שנהיה אשמים בחטא הגדול ביותר לפני ה'. וב לא ליפול בידי אנשי היהודים ולהיסקל באבנים. לפיכך ציווה פילטוס על ה' סנצ'וריון ועל החיילים לא לומר דבר. הבשורה העבודה על פי פיטר 1:11 דקות בלילה. אז בא דבר אלוהים לאדם, ואמר לו, אדם, כשם ששפכת את דמך. כך אשפוך את דמי כאשר אהיה בשר זרעך, וכמו שמתת, אדם, כך גם אני אמות. וכאשר בנית מזבח, כן אעשה לך מזבח על הארץ, וכאשר הקרבת את דמך עליו, כך גם אקריב את דמי על מזבח על הארץ. וכאשר טבעת מחילה בדם ההוא, כך גם אעשה דמי לי מחילה על חטאים, ואמחק בו עבירות. הספר הראשון של אדם וחווה כף דלת, 4-5. שוב, לגבי מי החיים שאתה מחפש, לא יינתן לך היום, אלא ביום אשר אשפוך את דמי על ראשך בארץ גולגותה. כי דמי יהיה לך מי חיים בעת ההיא, ולא לך לבד. כי אם לכל אלו מזרחה אשר יאמינו בי, שיהיה להם למנוחת עולם. הספר הראשון של אדם וחווה 42:7-8. אלוהים אמר עוד לאדם, כך יקרה גם לי, על הארץ, כשאני אחורר ודם יזרום דם ומים מצידי וידרס את גופי. שהוא המנחה האמיתית, ואשר יוקרב על המזבח כמנחה גמורה. הספר הראשון של אדם וחווה 69:6.